בוקר טוב, נינה טייב. היי, בוקר טוב. בוקר אור, מה העניינים? כיף לראות אותך בארץ. תודה רבה, איזה כיף. כן, הייתי פה עכשיו די הרבה. ממש, אני, כן, עוד מעט טסה חזרה. אבל תודה רבה שאמרת את זה, ניב. תראי, זה הרבה בעיני המתבונן אם זה הרבה או קצת. לך זה הרגיש הרבה, אבל את יודעת. לנו זה הרגיש מעט, אבל בסדר. לכן זה הרגיש מעט? כן. זה סימן נהדר. אז תבוא יותר, אני אבוא יותר. עכשיו כשאמרת אני אבוא יותר. סגור לגמרי. היום שאנחנו מדברים בנסיבות מאוד מרגשות, סדרה חדשה שכבר גורפת פרסים, גם בחוץ לארץ, בשבילה גיבורים עפים. קודם כל, ספרי על מה הסדרה, ממה שניתן לגלות, הרי הכל כאן מאוד שושואיסטי בסיפור הזה. נכון, הכל מאוד שושואיסטי, וואו, תמיד כששואלים אני כל הזמן, אני תוהה מה מותר לי להגיד ומה אסור, אבל... חופשי. זו סדרה על ארבעה חברים שהיו יחד בצבא בלבנון, קרה שם אירוע מאוד מאוד מצער. ואחרי הרבה שנים הם נפגשים שוב ומתאחדים, כי את זה אתה כבר תצטרך, אתה תצטרך לצפות בסדרה ולראות, אבל... אני להגדיר את הסדרה הכי טוב שאני יכולה, זו סדרה על חברות ועל אומץ לב ועל אהבה מאוד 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 גדולה. וואו, סקרנט, ספרי על יעלי, הדמות שלך, מה את יכולה לומר עליה? יעלי היא בחורה, אני רואה אותה כבחורה די אמיצה, קצת מרדנית, דתלשית, בחורה שהולכת לפי הלב שלה. בחורה שמסתכלת לחיים בעיניים, לטוב ולרע. והיא גם בסוג של מסע... ופה אני ממש, ממש צריכה לשתוק. אבל כן. האמת שמלבד הדתל"שיות זה נשמע לי כמו נינה טייב. באמת? לא, אני לא מגדירה את עצמי מה, מלבד מה שאמרתי על הדתייה לשם? קודם כל, אני לא מגדירה את עצמי כדתייה, אבל למה? כל מה שאמרתי לדעתך נושק למי שאני? נראה לי שכן, מסתכלת למציאות בעיניים, צ'ק. מה עוד היה לנו שם? כן. ישירה, אמיצה, קצת מרדני. אתה יודע מה, עכשיו כשאני חושבת על זה, יש מצב שאתה צודק. אני כולי מסמיקה. וואו, אם הצלחתי לגרום לך להסמיק, אני צ'ילי עשית, נראה לי אני יכול לפרוש. אני ממש מסמיקה, אוי ואבוי. אני יכול לפרוש. מקווה שלא רואים את זה מבעד לשכבות המייקאפ. תגידי, איך הייתה החוויה בכאן? וואו, זה היה מטורף. זה היה מטורף כי אני באמת לא... אני חושבת שאף אחד מאיתנו גם לא בא בציפייה, זאת אומרת, נורא רצינו את זה, אבל אף אחד מאיתנו לא באמת חשב שנחזור עם פרס הביתה. אני אדבר אולי בשם עצמי, זה יהיה הכי הוגן. אני פשוט באתי בשביל החוויה המדהימה והעצומה הזו, ולצאת משם עם הפרס על הסדרה הטובה ביותר זה די שוק. בוא נגיד שכשקראו בשם של הסדרה, אני באמת, אני לא ידעתי מה לעשות עם עצמי. צרחתי, קפצתי, נפלתי, יצאו לי כל מיני קולות נורא מוזרים מהגוף. קצת כמו מה שיצא לי בלידה, אולי קצת אחרת, אבל כן, זה היה מאוד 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 מפתיע ומשמח ומרגש, וכל כך שמחנו, וואו, כל כך שמחנו. טוב, כמו בלידה, אין ספק, יש לנו כותרת. תגידי, בבלנס הזה בין המוזיקה לבין משחק, שככה כן. רוב חייך סביב המוזיקה, עד כמה באמת המשחק לאורך השנים, או ככל שעוברות השנים, באמת הולך ותופס מקום יותר משמעותי? את רואה בזה גם סוג של קריירה? זה נורא תלוי בפרויקט שבו אני לוקחת חלק. אני באמת... בענייני המשחק אני יותר, בוא נגיד, קפדנית במובן הזה של בחירת הפרויקטים, כי זה באמת רק דברים שאני מאוד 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 מתחברת אליהם ומרגישה שאני יכולה לספר את הסיפור. עם יעלי, היה לי פחד מאוד מאוד גדול, דווקא בגלל העובדה שהתחברתי כל כך לסיפור. פחדתי שאני לא אספר את זה טוב, פחדתי שזה לא יהיה מספיק טוב, זאת אומרת, שאני לא יהיה מספיק טובה דרך העיניים שלה. והיו לי המון שיחות עם הבמה, עם עומרי, הכפרה הזה, והוא עשה איתי צעד צעד, ואני כל כך מודה לו. גם הוא וגם הפרטנרים שלי, יש לציין, שזה תומר קפון ומיכאל אלוני ונדב נייץ ומשה אשכנזי ויעל שרוני,
פשוט הייתה לי חוויה כל כך מדהימה לצלם איתם ולהיות איתם יחד על אותו סט וללמוד מהם, וזה היה מאוד מרגש בשבילי. תגידי, פתחנו ודיברנו קצת על להיות פה ולהיות שם, קודם כל איך החיים ב-LA, ושתיים, עד כמה באמת מדגדג לך לחזור? סליחה שזו שאלת הסוכנות היהודית, סליחה על השאלה. החיים ב-LA הם די ups and downs, אתה יודע, זה סביבה חדשה, זה מקום חדש, זה מקום אחר, זה להכיר את הכל מההתחלה, וגם אני חושבת שככל שעובר הזמן אתה מבין, אני מבינה, שאני חיה במדינה אחרת לחלוטין. עד כמה מדגדג לחזור? אני אף פעם לא אמרתי שאני אהיה שם כל חיי, אתה יודע. אבל בינתיים נראה לי שיש לי עוד מה להספיק שם. אז אני בינתיים אעבור רק לביקורים ברשותך, ניב. אני מקבל, בהכנעה, קיבלתי את האישור. אם אפשר קצת יותר ארוכים, אבל בינתיים זה נראה כאילו אנחנו סגורים לגמרי. טוב, היה לי לעונג כרגיל לשוחח איתך, נינת. תודה רבה. תודה רבה לך. ואנחנו כמובן מאוד מסוקרנים לראות את הסדרה, נצפה בה. אני אשמח מאוד, תודה רבה לך. תודה. ביי ביי.